שלום וברכה. בשיעורים הקודמים הגדרנו את ההגדרות היסודיות של סוגי המוקצה השונים ודיברנו על דברים שונים, האם הם מוקצה או לא מוקצה, ועכשיו אנחנו נמשיך בעניין הזה. השיעור הזה נעסוק בשני דיונים מעניינים ומיוחדים שיש בפוסקים לגבי הגדרה של חפצים מסוימים. נתחיל לגבי משחקים. האם משחקים הם מוקצה או לא? מאיפה מתחיל הדיון? השולחן ערוך בסימן ש"ח סעיף מ"ה. אסור לשחוק בשבת ביום טוב בכדור, הגה, ויש מתירים ונהגו להקל. כלומר, בעצם השולחן ערוך אוסר לשחק בכדור ובעצם לטלטל אותו בכלל, ואילו הרמ"א מתיר. מה הסיבה של הדעות הללו? אומר המשנה ברורה, בכדור, בין אם היא של נייר או של עץ. כלומר, בעצם אצלם לא היו כדורים משוכללים כמו של היום, וכמו שנראה במשך ייתכן שיש לזה משמעות הלכתית. היו מארגנים כדור, לוקחים איזה חתיכת עץ, מחליקים אותה קצת שתתגלגל, או לוקחים ניירות ומחדררים אותם לכדור, ועם זה היו משתמשים. מה הסיבה שזה מוקצה לדעת השולחן ערוך? שאין שם כלי עליו מחמת שראוי לשחוק בו, והווי כאבן שמוקצה מגופו, ואפילו בטלטול בעלמא אסור לדעה זאת. כלומר, לא רק לדעת השולחן ערוך, לא רק אסור לשחק בכדור, אלא גם אסור לטלטל את הכדור, כיוון שהוא לא נחשב כלי. העובדה שמשתמשים בו למשחק זה לא נחשב כלי. תכף ננסה להסביר יותר, ואז מסביר המשנה ברורה בסעיף קטן הבא את דעת הרמ"א, ויש מתירים. אפשר שטעמם שכיוון שעשוי לכך ומיוחד לזה בתמידות לא שייך בו שם מוקצה. כלומר, בעצם שמסתכלים גם פה וגם בפוסקים נוספים שעסקו בסוגיה הזאת, יש פה מחלוקת מעניינת. אנחנו ראינו בפעמים שעברו שסתם חפץ שנמצא ברחוב, ענף, אבן וכדומה, הוא מוקצה, ואילו כלי הוא כבר מפסיק להיות מוקצה. יכול להיות שהוא כלי שמחתו לאיסור, יכול להיות שהוא כלי שמחתו להיתר, גדרים שונים, אבל הוא כבר מפסיק להיות מוקצה בצורה הטוטלית. השאלה מה זה כלי? כלי זה דבר שעומד לשימוש, ופה יש שאלה, האם משחק זה נחשב שימוש? כלומר, בעצם השולחן ערוך תופס שמשחק זה לא נחשב שימוש. אם אדם יושב על משהו, זה שימוש משמעותי, אוכל, זה שימוש משמעותי וכדומה. משחק זה שטות כזאת, זה לא נחשב שימוש. כך רואים בלשונות הפוסקים שמסבירים את הדעה הזאת. לעומת זאת, הרמ"א אומר, גם זה שימוש, כמו שאדם רוצה לעשות כל מיני דברים אחרים, הוא רוצה גם לשחק, ולכן גם זה נחשב שימוש שהופך את הדבר לכלי. בפסיקה בדורותינו, אז הפוסקים האשכנזים מקילים, כיוון שהרמ"א מקל בזה. יש כאלה שאומרים שקדושת השבת מדריכה אותנו לעסוק בה בדברי קודש ולא במשחקים וכדומה, אבל זה כהדרכה רוחנית. מבחינת עצם הדין לא מגדירים את זה כמוקצה, אלא כמותר לטלטל משחקים למיניהם. הפוסקים הספרדים בעקבות השולחן ערוך חששו לעניין הזה, אבל כמו שנראה, הם לא, הפסיקה פה היא ככה מורכבת קצת, ונראה את הילקוט יוסף. לספרדים ההולכים כדעת מרן השולחן ערוך, אסור לגדולים לשחק בכדור בשבת וביום טוב, ואסור לטלטלו אפילו לצורך גופו ומקומו. שוב, זה מוקצה ברמה חמורה, זה אפילו אסור לטלטל לצורך גופו ומקומו, כיוון שבעצם לפי התפיסה הזאת זה לא נחשב כלי בכלל. והדין כן אף בכדור שעשהו מתחילה לשם משחק. כלומר, פה הוא רומז לדיון שכמו שתכף נראה, הוא מעלה אותו שיכול להיות שיש הבדל בין הכדור שבזמן השולחן ערוך לבין הכדור שבזמננו. בזמן השולחן ערוך, כמו שראינו, היו מאלתרים כדור מאיזה ניירות שמגלגלים אותם ביחד או משהו כזה, ואילו היום מייצרים את הכדור בצורה יהודית וכו', אז אולי זה כבר כן יחשב כלי חשוב ובעל משמעות. אומר, בכל זאת אנחנו מחמירים גם בזה. ומכל מקום, עכשיו בכל זאת הוא סומך על הדעה המקילה לכמה עניינים. מותר להרשות לקטן, אפילו שהגיע לחינוך, לשחק במשחקים ובכדור בשבת, כי שם המרן לא דיבר על הכדור בזמן הזה שיש לנו בתי חרושת למשחקים. כלומר, קודם כל אומר לילדים מתחת גיל בר מצווה, אפילו שהגיעו לחינוך, בכל זאת אפשר לסמוך להקל, ולסמוך על שאולי באמת הכדור שבזמננו הוא כבר לא בגדר הזה, וגם השולחן ערוך אולי יודע שהוא מותר בטלטול.
ויותר מזה, ואף שנותן את המשחק בידיים, כבר קודם הוא דיבר שהאבא מרשה לילד לשחק ולא מונע אותו, למרות שאסור לתת לילד לעשות איסורי, ילד שהגיע לחינוך, אסור לו לתת לו לעשות איסורים בשבת בין איסורי דאורייתא ובין איסורי דרבנן, כאן אפשר לסמוך ולתת לו לשחק, כאן אומר יותר מזה, ואף שנותן את המשחק בידיים ולכאורה עובר על איסור מוקצה לדעת מרן, הילד מבקש מאבא תביא את הכדור, הוא עף למקום גבוה וכדומה, גם זה מותר. מכל מקום, כן, למה מותר? מכל מקום חזי להצטרוף לסברת הרמ"א, וגם סברת האומרים שבזמן הזה שיש בתי חרושת מיוחדים למשחקים, וגם לדעת מרן אין דינם כמוקצה, ולכן יש להקל בנידון דידן. כמו אומר, כיוון שיש את שיטת הרמ"א שמתיר את הכדור, אפילו הכדור מהסוג הישן, ויש מקום לחלק ולומר שהכדורים של זמננו זה עוד יותר, שהוא גם השולחן ערוך יקל, אז לכן אפשר להקל, הילד מבקש ואבא להביא לו את הכדור, אז להביא לו. אבל שאבא ישחק, האדם מבוגר ישחק בעצמו בכדור, זה לא. מה לגבי משחקים אחרים? עד כאן דיברנו על הכדור. אז פה באמת השאלה האם להמשיך את אותו עיקרון גם במשחקים אחרים. הוא אומר שאר משחקים, כגון אבני פלא ולגו, בובה ומכוניות קטנות, גם כן אסורים לטלטול לגדול, לדינן שקיבלנו הוראות מרן. ומכל מקום מותר להרשות לבניו הקטנים שלא הגיעו למצוות לשחק בשבת באבני פלא ובלגו. כלומר הוא לוקח את אותו עיקרון, כיוון הסיבה שהשולחן ערוך אסר את הכדור זה בגלל שמשחק זה לא נחשב שימוש משמעותי, זה נחשב איזה דבר חסר משמעות שהוא לא הופך את הדבר לכלי, אז אין הבדל, הוא טוען בין כדור לבין לגו או בובות או כל משחק אחר, ולכן גם כן יהיה אותו דין שאסור לגדולים לטלטל את הדברים האלה, אבל לא צריך למנוע את הקטנים, אפשר לסמוך בזה על הדעות המקילות. צעצועים שנתפזרו בחדר, מה קורה אם הילדים פיזרו צעצועים ועכשיו הילד הוא קטן מדי או שהוא נרדם, לא יודע, אבא צריך לאסוף את הצעצועים, מה נעשה? מותר לגדולים להוספם במטאטא לארגז הצעצועים. זה נכנס לסוגיה שנדבר עליה בעזרת השם באחד השיעורים הבאים, וזה הסוגיה שאופני יותר לטלטל דברים שמוקצה באופנים שונים, והוא אומר אפשר להקל על ידי מטאטא, והמקל להוספם ביד יש לו עלוה לסמוך. שיש אומרים שבצעצועים שבזמננו הנעשים בבתי חרושת אין בהם דין מוקצה. כלומר שוב הוא אומר, בשעת הצורך הצעצועים התפזרו בחדר, אתה לא יכול לאסוף עם מטאטא, אז אפשר להקל גם לאסוף ביד, שוב מאותה סברה שאולי יש לחלק בין הצעצועים שבעבר לבין הצעצועים שבזמננו. לעניות דעתי, כלומר בעצם, לעניות דעתי, באמת הסברה פה היא סברה חזקה, שגם אם ניקח את תפיסתו של השולחן ערוך, שכדור הוא איזה משחק מכדור הוא לא שימוש משמעותי שהופך את זה לכלי, עדיין במשחקים המודרניים, ודאי כל מיני משחקי קופסה ומשחקי חשיבה למיניהם וכדומה, המפתחים של המשחקים ממש משקיעים בזה מחשבה מבחינת הפיתוח החשיבתי של הילד וכו' וכו', לבוא ולהגיד שזה סתם דבר חסר ערך ולא איזשהו שימוש משמעותי, קשה לעניות דעתי לומר. אין הבדל עקרוני, אני לא רואה הבדל עקרוני בין משחקי קופסה לבין ספרי ילדים, כמו שהספרי ילדים ודאי לא מוקצה, ככה גם המשחקי קופסה שלהם זה לא מוקצה. גם אם זה לא מדובר במשחקי חשיבה, אלא באמת לגו, בובות, מכוניות ואפילו כדור, כיום הרי יש תפיסות פסיכולוגיות כמה שהמשחק לילד זה לא סתם כדי להעביר את הזמן שהוא לא יפריע להורים, אלא שיש לזה חשיבות מבחינת ההתפתחות שלו וכולי, כל המשחקים הללו, ולכן אני חושב שכן שייך לבוא להגיד שבזמננו כן זה נחשב צורך אפילו לשיטה הזאת. כבר בסיכום, לפי הפסיקה האשכנזית ודאי שאפשר להקל ולהשתמש במשחקים בין לגדולים בין לקטנים. שוב, מבחינת השקעת הזמן בשבת זה דיון אחר, אבל מבחינת דיני מוקצה מותר גם לגדולים וגם לקטנים לטלטל חפצים של משחק, ואני לעניות דעתי גם לספרדים יש מקום גדול לסמוך על הסברות הללו ולהקל בדבר הזה. עוד נקודה שככה מתקשרת לעניין הזה, אבל יש בה ייחוד, וזה הטלטול של בעלי חיים. כן? אומר השולחן ערוך ש"ח ל"ט, אסור לטלטל בהמה, חיה ועוף. כן? כלומר, אדם שיש לו דיר כבשים או לול תרנגולים וכדומה, הוא לא יכול לטלטל אותם בשבת. מסביר המשנה ברורה, אסור לטלטל וכולי, דם בכלל מוקצה כעצים ואבנים, דעה לא חזוק. כלומר, הוא אומר שוב, זה דבר שהוא לא ראוי לשימוש,
כמו עצים ואבנים, ולכן אסור לטלטל. כבר ביום טוב באמת מותר לטלטל בעלי חיים טהורים, כיוון שהם ראויים לאכילה. אם אדם רוצה הוא יכול לשחוט אותם ולאכול אותם. אבל בשבת אסור לשחוט, אסור לרכוב על בהמה, אסור לחלוב, כן, אין לך, אסור כמובן לחרוש עם בהמה וכדומה, אין לך שום שימוש בבהמות ובחיות בשבת, ולכן זה מוקצה. עכשיו, ואז באמת יש דיונים שלא ניכנס אליהם, מה קורה במקום של צער בעלי חיים, אם אפשר יהיה להקל וכדומה, אבל זה דיונים ספציפיים. עכשיו, הדין הזה הוא ודאי נכון לגבי חיות משק. כמו שאמרתי, אדם שיש לו דיר כבשים, שיש לו לול תרנגולים וכדומה, שצריך בשבת להיזהר, כמובן מאכיל אותם וכדומה, אבל לא להרים אותם ולטלטל אותם. מה לגבי חיות מחמד? חיות מחמד זו תופעה שמוזכרת מעט וקצת בדורות קודמים, קצת בגמרא, קצת בראשונים, אבל בדורות שלנו זה כמובן הפך להיות הרבה יותר נפוץ, כל מיני חיות ועופות וכדומה שמגדלים למחמד. יש בזה מחלוקת כבר בתקופת הראשונים בין הראש לבין המערך וזרוע, האם גם עליהם חל הדין של מוקצה או לא, ונראה את הפסיקה בדורותינו. הילקוט יוסף כותב, כלבים קטנים, אף שהם מיוחדים להשתעשע בהם, אין לטלטלם בשבת וביום טוב. ואף אפרוח חי חשיב מוקצה, אף שהקטנים משחקים בו. כלומר, גם חיות מחמד יש להם דין של מוקצה כמו חיות משק. ואילו רב שלמה זלמן אוירבך בשולחן שלמה כתוב ציפורים וכדומה או כלבים שאנשים רגילים לשחק בהם, כיוון שתשמישם הוא לטלטל ממקום למקום שפירשה ריבי זה מוקצה. כלומר בעצם חיות מחמד הם לא מוקצה לפי הסברה הזאת. למה? כי חיות משק באמת השימוש שלהם הוא אסור בשבת, אסור לשחוט אותם, אסור לחלוב אותם, אסור לרכוב עליהם, אסור לחרוש בהם, כל השימושים שלהם אסורים בשבת, ממילא אין להם שימוש של מוקצה. אבל חיות מחמד שהשימוש שלהם זה משחק ושעשוע, אז ממילא גם בשבת אפשר להשתעשע בהם. כמובן זה מתקשר קצת למחלוקת הקודמת, כלומר מי שסובר שכל משחק ושעשוע זה לא שימוש מספיק משמעותי, אז יהיה אסור גם פה. כאן יש גם טענה נוספת, מעבר לדיון על משחקים שראינו קודם, יש טענה נוספת שמופיעה בראש של לא פלוג, כלומר שחכמים אסרו טלטול של בעלי חיים, אז זה באופן גורף, לא משנה אם זה חיות משק או חיות מחמד. בעניין הזה, לגבי הטענה הזאת שלו לא פלוג, אז באמת אני חושב שיש מקום גדול לומר שהשתנתה המציאות. בעבר, כמו שאמרנו, הנושא הזה של חיות מחמד היה מאוד נדיר, כן, והרוב מוחלט של החיות שבני אדם גידלו זה היה לצורכי מאכל ועבודה וכדומה, ורק בודדים החזיקו איזה חיית מחמד. ואילו היום המצב הוא אחר, נכון שיש הרבה חיות חקלאיות, אבל בציבור, כן, בציבור שהוא לא חקלאי, בציבור העירוני, אז אדרבה, חיות מחמד זה הדבר הנפוץ, חיות משק כמעט ולא נראות, ולכן לבוא ולהגיד שיש איזה יישור קו שכל בעלי החיים באותו גדר, לכאורה היום שזה כבר באמת גדר חשוב בפני עצמו, יש מקום להקל בזה. כלומר אם נסכם, חיות משק ודאי שאסור לטלטל אותם בשבת, ואילו חיות מחמד יש מקום גדול לסמוך על המתירים.